וואו, לברברה יש מזל, יש לה צלחת שלמה של פופקורן. לניקי יש קצת פחות, אבל זה לא מרגיז אותו. אבל ג'ולי לא מצליחה, רק דבר אחד. ג'ולי, תתחילי. יש לי רעיון. איפה המקלחיים שלי? בדיוק מה שצריך. התברר מהר מאוד ודעים. מגניב, אני הבא בתור. אני אכין את הפופקורן הזה במהירות. וואו, ניק, לא אמרת שאתה שף. תכתבו את המתכון. לוקחים מחבת ושופכים לתוכה את הגרגרי פופקורן. מחכים כמה דקות ונהנים. וואו, איזה פיצוץ, בנות, תזהרו. וואו, ניק, זה מתכון נפץ באמת. יש לי דרך להכין פופקורן. אנחנו מערבבים קולה עם רודף טבסקו ונותנים לחבר הכי טוב לשתות. מה קרה? למה הוא שורף ככה? זה מה שצריך, תודה ניק. חם חם. כמה טעים. וואו, כמה לברברה וניקי יש שני ריבה, אבל לג'ולי יש רק אחד. כל כך מעט. לוזר. ניק, אם לא שמת לב, ג'ולי לא במצב רוח של בדיחות, אז קבל את זה. למה להילחם מיד? אני אצטרך לנקום בך. ניק, מה אתה עושה? לשחות קטשופ על העין? איכס, איזה סיוט. ג'ולי, אם את רוצה, את יכולה לאכול את העין שלי. מה? זו באמת העין שלך? כן, קחי את זה. תורידו אותו ממני. ברברה, תזהרי, אכלת את העין של ניק. אני אציל אותך. זהירות. כוס קפה ממריץ בבוקר זה מה שצריך. עצור, מה זה? עין. אתם צוחקים. עכשיו תורי. כמה טעים. אני מוכנה לאכול אותם עד הנצח. וואו, זה תיאבון. תורי. מפעיל את מצב טורבו. טעים. וואו, ניק, אכלת בבת אחת. למה שלא תתחלק בבנות? הם כל כך רעבים. רק אחד, בבקשה. ניק, אי אפשר לאכול כל כך הרבה נעריבה באותו זמן. מאוחר מדי, עכשיו אתה יכול לראות את כל הפרנקים של בנות. איכס, אני לא אוכלת כל כך הרבה. תורידו אותם ממני. רק אחת, אני יכול להתמודד עם זה. מה זה? חבר'ה, אתם יכולים לעשות את זה? אני אתחיל קודם. ברברה, זה זרע, לא צריך לאכול, צריך לשתול. תיזהרו. ברברה, תראי איפה את זורקת. אני אשתול אותך עכשיו. תגדול. למה זה לא גודל? ברברה, צריכה לחכות קצת, תני לו זמן לגדול. אני אתחיל. העיקר לאכול מהר כדי לא להרגיש את הטעם. איכס, זה מגיל. אני זקוק בדחיפות לשכוח את הטעם הזה. זה מה שצריך. אני אקח, אני צריכה להשקוט את הפרח שלי בדחיפות. סליחה. רעידת אדמה. מתחבים. אל תפחדו, זה רק נטף זרע של ברברה. עכשיו לברברה יש שיח ברוקולי משלה. חחחה. זה מגיל, אני שונאת ברוקולי. נורא. ברברה, את צריכה להתרחץ. ואת צריכה לאכול את ברוקולי שלך. לא, לא ברוקולי. למרות שיש לי רעיון איך להיפטר מהם. תראו, יש תמנון. ג'ולי, את יודעת שכל רמאים מקבלים עונש. במיוחד ניק כבר הכין את זה בשבילך. זה היה דעים. צקחיות. לא, זה מגיל. בפעם הבאה את לא תרמי. וואו, צ'יפס, כל החבר'ה כל כך מתרגשים. אחרי הכל זה טעים מאוד. אמנם לא לג'ולי אין מזל. יש לה רק תפוח אדמה אחד. כמה טעים. אבל כל כך מעט. אני רוצה עוד. עכשיו תורי. ברברה, תתני לי כמה תפוחי אדמה. מה? לפחות תפוח אדמה אחד. בטח, תקחי, הנה. תפסתי.
תחזיקי מעמד, אני אעשה לך מלחמה. ג'ולי מכינה לברברה את קטשופ החריף מאוד. זה אכזרי מאוד. חריף. למה אני? הנה לכם. ברברה צריכה להירגע עכשיו, אבל לא בקטשופ אחרי הכל. עכשיו טוב. בסדר. אוקיי. יש לי מספיק קטשופ. ניק, תשגיח על התפוחי אדמה שלך, אחרת לא תישאר לך כלום. מה? טעים מאוד. תודה, ניק. אכלת את כל התפוחי האדמה שלי. הנה לך. ניק, אל תתייאש, בפעם הבאה תהיה קשוף יותר. וואו, חבילת פרינגלס גדול. איזה מזל לניק, לברברה יש פירמידה שלמה. זה נהדר. לג'ולי יש רק אחד, והיא כל כך קטנה. קאמן! אנחנו ניתקו את זה עכשיו. זה יותר טוב. זה טעים. ניק, מה קפוע? תורך. מה? הם לא נפתחים. זהירות, לא תשבור את השיניים. כנראה שאתה לא מקבל פרינגלס. במקרה הזה יש מסור. זהירות, הם לא צנצור אותנו. תראו. ניק, תפתח את הפה שלך, הצ'יפס בדרך אליך. טעים, סוף סוף. זהירות, ניק, תתכופף. ניק, אתה בסדר? כנראה שלא. אבל בסדר, אני אתחיל לאכול את הצ'יפס שלי. וואו, ברברה, זה צעבון. תיזהרי, תראי לאן זורקת. כואב לי, טעים. מה פספסתי? ניק, תישאר מתחת לשולחן, יהיה טוב יותר. ברברה, ביצע כאן צצה. ג'ולי, תתכופפי, בפעם השנייה אני לא מאמינה בזה. וואו, ואת מוכנה? זהירות, יש פה בנייה. ברברה, תחזיקי את המגדל טוב יותר. עבד. מה קרה? ג'ולי, שוב יש לך דבר אחת, חסר מזל. לא כמו ניק. יש לו צלחת שלמה של סקיטלס. וואו, ולברברה יש סט של כל הצבעים. רק אחת וכל כך קטנה. שקט, יש לי רעיון. ג'ולי, אני לא בטוחה שזה יעבוד, אבל אמור לנסות. וואו, איזה יופי. זה יותר טוב. וואו. כמה טעים? זה נהדר, אני מוכנה לאכול סקיטלס לנצח. וואו, מניף. ניק, תורך. תראו איך אני אכול. וואו, אתה מלא הפתעות, אבל אתה צריך להתאמן קצת יותר. או לא, סקיטלס שלי. למרות שאני יודע למי יש עוד הרבה סקיטלס, ניק לא חושב שהברברה תאהוב את הרעיון שלך. העיקר שהיא לא תשים לב. אוץ', תורידו את הידיים שלך. עם איזה טעם כדי לי להתחיל? מזה או מזה? אני לא... לא, רוצה מזה. אני לא יכולה להחליט. ידעת. מה זה? הגורלה, שתעזור לי לבחור צבע. פותחים. בולי פה. מה שצריך. ירוק. אני אתחיל ממנו. אוקיי. כמה דעים. אני מתה על סקיטלס. אני רוצה לטעום את כל הטעמים בבת אחת. כמה טעים. אני טועה, מה יש כאן? מה זה? וואו. וואו. זה ממתק ענק של סקיטלס. וואו, כמה היא ענקית וכנראה טעימה להפליא. זה נכון. טעים מאוד. וואו, היא עם ההפתעה. בנות, תראו את הידיים, יש מספיק לכולם. וואו, טריקס, זה טעים. What?
אוקיי. החבר'ה כבר מחכים להתחיל אתגר. אני ראשונה. את יכולה להיזהר? יש לי רעיון. נכון הוא. ג'ולי, זהירות, את הולכת לנסר את זה. מוכן. אופס. כמה טעים. אני יכולה לאכול אותם עד הנצח. ג'ולי, את כל כך מבולגנת. את צריכה להתרחץ עכשיו. אני הבא. וואו, הורדת את העטיפות עם המדקים כל כך מהר. כמה טעים. אבל משהו חוסר. חלב חם, מה שצריך. וואו. וואו, זה קוקטייל שוקולד אמיתי. השילוב המושלם. עכשיו אני. וואו, יש לך קיר אמיתי של מקלות טוויקס. ועכשיו אני אבנה אותה מחדש. מאיפה חומרי הבנייה שלי? נוטלה, בדיוק מה שצריך. אני אבנה גורד שחקים אמיתי מטוויקס. ניק, לא היית צריך להשאיר את הבנות לבד עם המקלות טוויקס שלך. מה קורה? לא. ניק, אתה בסדר? אני חובש קסדה. וואו, יש כאן חבילה של טיק טאק. לא כמו אצל ג'יין, זה לא הוגן. למה זה לא הוגן ככה? טוב שאני יכולה לטעום את זה קודם. איפה זה? דבר ממתקים. טוב, לך אל הפה שלי. זה כל כך טעים. טוב, נראה שזה הכל. אני סיימתי. עכשיו, אלכס. אני בסדר. אני רוצה לטעום משהו טעים. יש כאן כל כך הרבה ממתקים. זה מספיק לי. יש לי רעיון אחד כדי לעשות את זה. אני רוצה לשים את זה על הסלחת. למה אתן מסתכלות עליי? לכו, לכו! טוב, אני צריך לקחת קש. איזה יופי! תראו מה אני הבאתי, זה כל כך נוח. וואו, זה באמת נהדר! למה אתה עושה את זה ככה? ג'יין, אני אמרתי לך! טוב, אם את רוצה ממתק, בסדר, קחי, טוב, עכשיו אני, איזה יופי! יש כאן 100 חבילות! אני אפילו לא חלמתי על זה! טוב, אולי את רוצה לתת לי כמה? לא, בטח שלא. לך. אני רוצה לטעום את זה בעצמי. זה כל כך רענן. ממתקים טובים. אני אוהבת את הטעם שלהם. איזה יופי. אני רוצה למהר. לא לשמוח, ברבי. אנחנו יודעים איך לקבל את הממתקים שלנו. ג'יין, תראי מה אני לקחתי. תני לי ידיים. זה כל כך טעים. תודה רבה, אלכס. איפה הממתקים הזה? זה לא חשוב, בסדר? טוב, אני כבר יודעת מה אתם עשיתם. רק רגע, עכשיו אתם תקבלו ממני, אבל אתם רציתם ממתקים? הנה! לא, בבקשה, ברבי, אל תעשי את זה, בבקשה! לא, זה כואב לי! יש כאן ממתק, אני יכול לתפוס את זה, אני אוהב את זה. לא, החבילה כמעט נגמרה, אני צריכה לקחת עוד אחד. מה אתה עושה, אלכס? נכון, זה גאוני. רק רגע, אני רוצה לעשות את הדבר. הנה, יש לי רק חבילה אחת. טוב, אני לא רוצה לבזבז את זה עליהם. יש כאן רק בקבוק כל אחד, אני רציתי לקחת יותר. למשל, כמו אצלי, נכון? איזה יופי, אני קיבלתי את זה. את זה מזל. וואו, מה יש אצל ג'יין? כל כך הרבה? כן, זה כל כך הרבה. אפילו אף פעם בחיים לא ראיתי 100 בקבוקי קולה. זה לא טוב לצחוק על החבר שסובל. טוב, אני מקווה שזה מספיק לי. זה כל כך מרנן. איזה יופי, אני אוהבת קולה, טעים. זהו, זה נגמר.
סליחה, לא בכוונה. טוב, הבנתי. את סיימת, אז אני יכול לטעום את הקולה שלי. אני פותח הכל. איזה יופי, אני כבר עייף. הגיע הזמן לשים את זה בשורה ולקחת קש סופר שלי. זה גאוני. תודה רבה, אני יודע. טוב, הגיע הזמן לשתות. איזה יופי, איזה משקה, אני לא רוצה לעצור. בסדר, זה לא היה קשה לשתות הכל, אני סיימתי. תנו לי, מה אתן? או, הנה, מה אני יכול לעשות? איך, איזה ריח. טוב, אני מקווה שאני אהיה בסדר. הנה, יש כאן בקבוק פפסי, זה לא מספיק. אה, ג'יין, מה את עושה? סליחה, לא רציתי לפחד אתכם. טוב, יש לי רק קולה עכשיו. או, זה כל כך חם. לא, זה קר. איזה יופי, אני אוהבת את זה. פחות בקבוק אחד. אני ממשיכה. רגע, תזהרי, מה את עושה? או, זה כל כך טוב. איזה יופי. משהו יהיה עכשיו. או, ברבי! סליחה, אני לא בכוונה. מוזר, איפה כולם? חבר'ה, שלום. או, איזה סירחון, זה בגלל השום. אני לא אוהב שום. אני רוצה לקחת מנה קטנה, אבל מה אצל ברבי? זה לא טוב בכלל. אני לא יכולה לאכול את זה. יש כאן 100 שוקים, לא. טוב, יש לי מזל, רק שום אחד. איזה יופי. מכה אחת, וזהו. אין קליפה, עכשיו אפשר לדום. איך, זה כל כך חמוץ. טוב, אני לא רוצה יותר. רק רגע, אני יודע איך לעזור לך. יש לי מכשיר מסוים בכלל. הנה, אני שם הכל בפה שלך. הנה. תודה רבה, אבל זה לא היה טוב. אוי, איזה סירחון, את צריכה מסטיק. תודה רבה, נכון. אני שמח שאני יכול לעזור לך. טוב, הגיע הזמן שלי לסבול. זה כל כך חמוץ. טוב, הבאתי משהו. אני יכול לקחת את זה ולקשט את עצמי, מה אתן חושבות? כן, זה מצחיק, אבל אתה צריך לאכול את זה. קדימה, אלכס. טוב, יש לי רעיון. צריך לשים את זה לבקבוק ולערבב. הנה, עכשיו הוא נקי, נכון? מגניב. כן, טוב, עכשיו תאכל. אני הבנתי, אני צריך לאכול. או, זה כל כך מגעיל. אני לא רציתי לאכול שום בחיים שלי. טוב, צריך לאכול. איך, איזה סירחון. תתכבדו, אשמתכן. טוב, יש לי משהו שיכול לעזור, ברבי. הנה, עוד קצת. וגם לפה של אלכס. זה לא היה טעים. אבל אין ריח עכשיו. הגיע הזמן שלך, ברבי. אולי לא צריך. טוב, אני יכולה לעשות את זה. אני יכולה, אני חזקה. אני צריכה למהר, או שזה לא ייגמר אף פעם בחיים. או, כואב לי לראות את זה. טוב, יש עוד שום אחד. זהו, אני מפלצת, אני יכולה לעשות את זה. הנה, כמעט סיימתי. או, זה היה טוב, אבל שוב, יש סירחון בחדר. אני יודע מה לעשות. סליחה, ברבי, אבל את צריכה ללבוש את זה. למה אתה עשית את זה, אלכס? כי אני צריך לעזור לי ולג'יין. יש. רימון, סופר. חבל שיש לי רק רימון אחד. אני חושב שיהיה לך מזל בפעם הבאה. ועכשיו זה היום שלי. אתה בטוח, אלכס, תראה מה יש לי. יש כאן מנה טובה. אבל אני חושב שגם אצלך יש מזל. ברבי, את מתחילה. זה כל כך יפה. אבל איך אני יכולה לקבל את הגרעינים? אני צריכה לקחת סכין. אני יכולה לעבוד מהר ככה. אני חותכת, ועכשיו אני לוקחת את כל הגרעינים בפינצטה. זה כל כך עסיסי ומתוק. מגניב. טוב, אבל גרעין אחד זה לא מספיק. אני צריכה לקחת כמה. לא, אני רוצה לקחת הכל. כן, זה רעיון טוב. הנה, זהו. נראה ש... רק כאן. תראו, אני לקחתי צלחת של הרימונים. איזה יופי. זה נראה כמו אבנים יפים. וזה טעים מאוד. טוב, אלכס, תתכבד.
אני מסכים, אני פותח את זה בידיים שלי. או לא, מיץ בעיניים, אני לא רואה כלום, אבל אני עובד טוב. אני אעשה את זה עם כל הרימונים. ברבי, את אומרת נכון, זה טעים מאוד. והסיסי, אתה יכול להיזהר קצת? סליחה, אני לא יודע איך לעשות את זה. טוב, עכשיו אני אראה לכם איך צריך לעשות. הנה ברבי, תני לי סכין. אני צריכה לחתוך את כל הרימונים, ואחרי זה לקחת מיץ רימונים. ככה. עכשיו אני לוקחת מכשיר מסוים. וואו, זה מגניב. כן, עכשיו זה יהיה יותר כיפי. אני שמה כוס לכאן, ועכשיו אני עושה מיץ בעזרת פרס. הנה, אני עושה עם כל החצאים ככה. איזה יופי. יש מיץ בכוס הזה. איזה ריח. תתכבדי. כבר. איזה יופי, נראה שאני אוכלת את כל הרימונים במבט אחד. וואו, זה כל כך טוב, אנחנו כל כך שמחים. טעים מאוד. וואו, תראו, זה נודלה, אני אוהבת שוקולד. אבל למה יש לי פחות מכולם? את צריכה להיות בסדר עם זה. איזה יופי, הנה, מזל שלי. בטח, יש לך 100 פחיות נוטלה ויש לי רק פחית אחת. אני מקווה שזה יכול להרים לי מצב רוח. שוקולד בשבילי זה תרופה אמיתית. הנה אני פותחת, אני לא צריכה את זה. ריח, אלוהי. אני כבר מרגישה יותר טוב. שוקולד, זה כל כך טעים. אני לא רוצה לעצור, אני רוצה לאכול עד הסוף. וואו, את עושה את זה כל כך מעורר תיאבון, גם אני רוצה לטעום. יש לך נוטלה משלך. או לא, מה קרה איתי? בבקשה, אלכס, תעזור לי. אני לא מבין מה את אומרת. לקחת, בסדר. לא רציתי שאת יכולה ליפול. טוב, הכל טוב. עכשיו אתה. בשמחה. אני יכול לעשות הכל עם זה. אני יכול לקחת שתי פחיות. איזה שוקולד, איזה יופי. זה משהו טעים מאוד, אני רוצה למהר. וואו, יש כאן ציפות שוקולד, אני יכולה לקחת את זה בפה שלי. שוקולד, אני אוהב את זה. מה קרה איתי? אבל אני אוהבת את זה. טוב, אני עשיתי הכל. ג'יין, סליחה, לא בכוונה. תודה. טוב, תראי לי, איך את עושה את זה? וואו, זה כל כך מעורר תיאבון. אני רוצה לאכול עכשיו ככה. שוקולד טעים מאוד, אני יודעת מה לעשות. הנה, בקבוק ריק. טוב, אני לקחת עוד אחד. הנה, בפחית הזה אין שום דבר. ג'יין, תיזהרי. אלכס, מה קרה איתה? אני חושב שעכשיו היא כמו פסולת ושוקולד. טעים מאוד, אני רוצה ללקק אותה. עוד אחד, עוד אחד. וואו, זה עוזר. תמשיך. אני מקווה שככה אנחנו יכולים לקחת ג'יין בחיים. וואו. אני אהיה הראשון שמסתובב. מגניב, חבורה שלמה של גליד השנה. אתה יכול רק לחלום על זה, קייט, עכשיו תורך לסובב. יש לי סחרחורת. מה נפל שם? או לא. למה העונש הזה? הפלפל הם כל כך חריפים, אני אפילו לא אוכל לטעום עוגה עטימה. כן, העוגה שלך עם כל הפלפל נראית מסוכנת יותר ויותר. אבל הגלידה רק מקשט את העוגה, כי זה בעיר יפה וטעים מאוד. אני אפילו יודע איך לעשות את זה, לבנות את החלת פסחה למטה. הנה, הגלידה שלי ממש בפן. ואז זה יהיה הכי טוב לעשות את העוגה גבוה יותר. למשל, עם הגלידה. וואו, זה כל כך גבוה. את אפילו יודעת איך זה טעים. עכשיו אני אקח את החלק ואתאר הכל בפירוט רב. מדהים. כמו שחשבתי, טעים מאוד. קייט, את רוצה לנסות? כמובן שאני רוצה. רוצה קצת, אבל את לא תקבלי. למה את צריכה את העוגה שלי אם יש לך פלפלים גדולים עם זה? אני מקווה שאני לא אשרוף אחרי כמה חיצות. תאכילי לי בסלחה.
הפה שלי נשרף, זה נורא, אני לא אשים עוד פיסה בפה, זה אינו אמיתי. נכון, אז נצטרך לפנות גלגל עונש. בוא נראה מה את מקבלת. טבסקו, אני מתכוון שאנחנו נעשה את העוגה שלך חד יותר, וסוס טבסקו יעזור לי. מה אתה עושה? תעצור! הנה, עכשיו הוא אדום, לא כחול, זה סיוט. עכשיו אני בהחלט אשרוף, אם יש שריפה, אז אלה על המספן שלך. כל כך חד, אני אפילו מרגישה את הפה שלי. יש לך גם עדים לאוזניים שלך. מה? אוי אוי, אני חושבת שאני יפה. ליאן, מי סיים את העוגה? כנראה הפעם אנחנו צריכים לעצור את הגלגל בעצמנו, לעשות את זה טוב יותר בעיני המצומות. מה זה? מנס? וחמוצים? אני לא מתכננת להכין סלט. את חייבת. אני בהחלט צריך להיות בר מזל. לפחות טעים. זה לא הוגן. אנחנו חייבים לעשות את זה. הכל הוגן מאוד. ואם את מרמה, את צריכה להוציא את הגלגל העונש. אז איפה המתנה שלי? אני ממש אוהב נוטנה ובודנה. ואני אצטרך להכין את ההמבורגר הקלורי ביותר שראיתי אי פעם. מה, נעשו כל כך מכוער, זה נראה רק עשוי משמן. אבל הנוטלה ממש סופר. הייתי אוכל את זה כל הזמן. איך אני שוחט את המיינס על ההוגה, הוא כל כך הבא, וזה מוכיח שוב שהוא שמוני ממות. אוסם! יש לי רעיון. נוטלה היא גם אהבה, אז אני אעבור כמו שעושה במלך מרק, רק צריך מרק את ההוגה עם הדבק השוקולד. אולי מרק הטעים מאוד בחיים. אוקיי. עכשיו זה נשאר רק עם רולר כדי להפיץ את הדבק על ההוגה. אז זה יהיה טעים באופן שווה. גם אני צריכה לנסות. אופס, עכשיו יש את כל הפנים בשוקולד. וזה מגניב. לפחות איפשהו אני אנסה טעים. מיינס מטופש, עדיין לא נשפך. קדימה. סוף סוף. אבל זה לא נראה, פשוט מגעיל. משהו בעוגה שלי לא בסדר. אולי הוא לא מספיק חלק, צריך לבדוק את זה. בינתיים אני אשר לרולר ולהפיץ מיינס על כל העוגה. הבנתי מה לא בסדר. יש צורך להפוך את השכבה קצת יותר צר. מה זה? מאיפה זה בא? מיינס? קייט, אני חושב שאני יודע. הרסת את העוגה שלי. למה אתה שם את הצנצנת על היד שלי? את תדעי איך להפריע לי. תעזור להוריד אותה. אין לי יותר מדי זמן, אני עדיין צריך לשים שוקולד על העוגה. זו אגב עבודה מאוד אחראית. התברר משם. אבל איך אני מנסה מסתדרת מלפפונים? זה משימה קשה יותר. במיוחד כאשר יש שלי נתקע בפחית. תראי איזה עוגה יש לי. הוא כל כך שוקולד וכל כך גדול. גם אני רוצה את זה. למה שלא תיתן לי לפחות לנסות? אני אזמין אותך לעוגה שלי. ושלך, הוא אפילו נראה מכוער. לא, אני ונס את שוקולד שלי. זה כל כך טעים. חבר'ה, אני ממליץ לכולם לנסות עוגה כזו. זו תחושה בלתי ניתנת לתאר. גם אני צריכה לנסות את זה. אני לא חושבת שיהיה מושר באותו מידה. תראי את הפנים שלך. העוגה שלי נוראית, איכס. מה יקרה לי הפעם? וואו, סוכריות, כותנה, נהדר. אני מקווה שגם לא ייפול משהו טעים. ובכן, אלה רק נרות קטנים. אלה הנרות שתצטרכי לאכול. אני אסתכל על זה ואצחק הרבה. אבל אני צריך לאכול חבורה של סוכריות כותנה. אבל אפשר לאכול את זה וגם לעשות שפם מאיתה. וגם לא שפם, גם זקן. ועכשיו אני פיראט. צמר, גפן, מתוק הוא דבר נהדר. אחרי הכל טעים והכי חשוב, הרבה כיף. אני מסכימה, וגם ניסיתי גם צמר גפן. אני מקווה שלא אכפת לך, זה באמת טעים מאוד. טעים? איך את מעזה?
תחזירי לי את כל הצמר הגפן, לא נתתי לך לגעת בה. אני הולך לקשט את העוגה עכשיו. כל מילימטר שלי בצמר גפן חשוב לי מאוד. וגם מתוך צמר גפן אני יכול לעשות צורות טובות, ארנבות ואפילו ברווס. הם יראו מגניבים מאוד על העוגה הטעימה והגלידה שלי כבר. עכשיו הגיע הזמן לנסות את הפלא הזה. טעים מאוד, בדיוק כמו שחשבתי. עוגה עם נרות זה בהחלט מגניב, אבל איך לאכול אותם? הם פשוט מחביאים וזהו. אבל זה נראה מגניב מאוד כדי להודות. אני מסכים, העוגה הייתה מדהימה. עכשיו זה הזמן להדליק את הנרות כדי לעשות את זה יותר מגניב. עכשיו אנחנו יכולים לכבות את זה. אתה חושב שזה מצחיק? גרמת להזעקה לפאול, עכשיו כולנו נרטף. מה עשיתי? אני לא רואה כלום, מים מטופשים. תום, זה בגללך. טוב שלפחות העוגה לא נפגע. אבל שלי נפגע. אמנם זה עדיין טעים ולהפליא. אוסם! הגיע הזמן שגם אני אנסה. בטח, אני מרגישה את הנער, אבל גם עדיין העוגה טובה. אני שמחה.